הרי לא יודע כל כך מגישים את זה לשולחן, בלי הערות, כן? מבין את הדג, אתה יודע איך שהוא עברנו, איך שהוא עברנו, כאילו לא נצטרך לספרדי, כאילו, כפי שפרים עליו קצת קטשופ, כאילו שיהיה כאילו דג ספרדי, ככה זה שאשכנזי רוצה לכם דג, זה משהו מתוק שופך עליו קטשופ עם אלף איים, ויאללה, תאכל, תחנק, ואם תקום, אז יש עוד מנה אחר כך. בקיצור, כזה מביאים את המרק, עכשיו פעם, זה מרק, אתה יודע, עם הזה, עם הירקות, ויש קצת גזר שם, קצת זה, ונודלת, קישו, חבל על הזמן, כמו הזה של שיש לילדים מסתם אף יש את הדבר הזה שעזבי ככה יש לדרח כזה שזה מרק בדם כישו ככה, תאכל, חבל על הזמן ואז מגיע בבשר, כן, איפה עושים בבשר? אתה יודע, הייתי באיזה סמינר אז בא איזה חסיד אחד אומר, כבר הגיע הבשר? אמרתי, אופה, אם מדבר חסיד אז כנראה הגיע הבשר הביאו קציצות לי על הרבותיי של בשר, גומי זה נתלש כבר עד הסוף, כן, נשאר רגע זה לא נתלש עד הסוף, כן? אי אפשר לתלש עד הסוף, זה נתלש... חייב שיהיה קשר עם המקור, כן? אתה לא יכול להאבד את הקשר הגר. תולש ככה וזה... זה אפשר לסמתי את זה בזקית שהבאתי ילדים שלי גם, אבים לשחק קצת במגנטים במקרר, אז שמתי את זה שם במגנטים של המקרר. אי אפשר לאכול, רחמנה ניסם, הרבה ישראל, הביאה לו מרק לרפס, יהיה לאיזה מרק, רחמנה ניסם. טוב, שמו לו שם את המרק הזה, שאתה במסגן רבותיי, היא קנתה שהוא נהנה מהמרק, כל פעם שאנחנו חוזרים מהישיבה, את המרק הזה, אבל הישיבה, את המרק הזה, והיא הייתה מסתכלת, עוד מנה! עכשיו, הוא אומר לה, כן, עוד מנה, כן, כתבי עוד מנה, הייתה מביאה לו עוד רבותיי, מסכן הפרצקי, אלא בסוף שהוא התחתן. התחתן, הוא עשה פשרות בשידוכים, היה מוכן להתפשר, העיקר להינצל מהמרק! רבותיי, בקיצור, התחתן ברוך של סיפור אמיתי על הפרצקי, פשוט אני עושה אותו חי, כן, זה המקצוע שלי. טוב, בקיצור, רבי ישי, והתחתן. מתחתן רבותיי, שבע ברוכס, אתם יודעים, שבע ברוכות בדרך כלל הולכים לאנשים אחרים וכולי ויש הפתעות לפעמים, כן? אני איזה אחד שהגיע אותי רבותיי מאז שסגר דיבות עד החתונה אמר שבע ברכות אצלי שעוד שגר הייתי בטוח יעשה לי שבע ברכות בקונקורד ואז הייתי בטוח זה, אם לא קטע לרימון, אז קונקורד רבותיי, הבאתי שם איזה 60 איש הוא אמר, תביא 100 איש אמרתי, לא ניפול עליו כבד כי איך שהוא דיבר הוא מפנק 60 איש הבאתי רבותיי, פסטרמות יש פסטרמות, יש את הפסטרמות הישנות של פעם, זוכרים? עם הציפורניים של הפרה באמצע הפסטרמה. רגיל, תגידו, שכאילו, אל תאכל את הכל, בעצם נתקע לך איזה משהו בשן, כאילו, ויש כאלה שעם ציפורניים, כאילו, גם בדרך כלל נתקע בשיניים, חסר קיסם, לוקח את הציפורניים של הפרה ויביא קיסם ביחד, זה עובד לו ביחד, זה חלק מהפסטרמה. רבותיי, עכשיו התפיישתי, עכשיו הקראתי להורים שלי, עכשיו ההורים שלי, כאילו, סטייל, באוכל, כאילו, אצלנו מרוקאים, כאילו, אצלנו מרוקאים, בלי בני פרק, זה לא תריק. הייתה לי את הדודו פעם אחת בעל הברית שלי, כאן עשיתי פעם פה בברית וזה אולם, לא משנה, וזה? היא אומרת לי, ליאור, אני לא אוכלתי, על מה קרה? אבל עשו ברית, הצלחות ראש כפות. איך אני דעת? היא אומרת לי, בוא תראה, קיצור, שדעת כולם שם, שם היא חילונית כזה, אתה יודע, מהזקנות האלה עם השיער הצבוע, אתה יודע, חצי לבן, חצי צהוב, כזה גוזל חולה, אתה יודע, כזה, קיצור, מה לי, זה לא צבוע, זה לא טבול, זה לא נקי, זה לא שדוד, זה לא זה. טוב, בקיצור, אז אמרתי, יש לי דוד, אז אני לא מצר, דברים מה מצרים, כאילו, רוצה את אוכלי, רוצה... היא אומרת, לא מבינה, כולם פה אוכלים, אני שמתי לב, אף אחד כאן מהחברים שלך לא מסתכל על הצלחת! אמרתי, בסדר, זה בסדר, אבל אחרי שהם יגמרו לאכול, הכול יהיה נקי עצמתי, כן, הם נקו את הצלחת, הכול יהיה מסודר, הכול יהיה בסדר, קיצר רבי ישי התחתן בפרסקל, שבע ברכות, הלכו למקומות אחרים, הגיע רבותיי, סיים השבע ברכות, וחוזר הביתה ביום הראשון מהכולל, מנה ראשונה, מה מקבל? את המרק של אמא שלו. לא תגיד אשתי זה בני למלך, כן, לא נגיד שוב, תעשי את זה, אני שומע תורה, כן, שלא יישמע, שלא יוודע, וכולי. פתאום בערב, אתה בא לכולל, אתה שומע, מדברים על זה בכולל. מה קרה? איך סיפרת? לא, רק אמרתי לאחותי, אני אמרתי לה שלא תגיד, אמרתי לה שלא תגיד, וכולי. כן, קראת הסיפור המפורסם. איזה מלך אחד אמר למכה לאשתו, יצא לי איזה פנול על יד האוזן, אומר לה, בצורת מלפפון. אומרת לו, וואו, המלך יש לו פנול על מלפפון. אלא כן, אל תעשי מזה עסק, אשתי המלכה, בלי עסק, אל תגיד עכשיו, זה יודעת מה, זה לא נעים, זה המלך, זה לא רואים את הפלולה, יש לי גם כתר וזה, סתם לא שים לב, לא, מה אני אספר לי, מי אני אספר שלמלך יש פלולה בצורת מלפפון, מה פתאום, מה זה קטן? רבותיי, בקיצור, אז המלכה התחילה לדבר עם אחת השכנות,
היא אמרה לה, תראה, אני חייב לספר לך משהו, אבל זה בינינו, כן? לבעלי אמר שיש לו, יצא לו פלולה בצורת נופפון, אבל תעשית לו, זה כבוד של המלך, לא ספר לך, פרסם לאף אחד, ולא לדבר עם אף אחד. תדעת, הוא אולי, מה יחס וחלילה, כבוד המלך, מי אני, מה אני בכלל, ומי אני בכלל? טוב, אחרי 20 דקות פגשה שכנה אחרת, שכנה פגשה את השונה. אל תשאלי מה קרה למלך, מה קרה? גדל לו מלפפון בעגבניה על אורדר. מעט רצינית, מה אתה אומרת? כן, אבל ספרי, כן, זה הכבוד שלו, לא מספרת בכלל. טוב, בקיצור, רדה עוד שכנה, אל תשאלי מה קרה? חסה, מלפפון, טירס, בעגבניה, זה שם, מעט רצינית, יאו, קיצור, רבי ישראל, המלך בא למוחרת לשחי, סמאו שומע את העם, למלך יש סלט באוזן, משתבר שאולד, אז הגיע. ככה זה עובר, זה מגיע אחד לשני, אחד לאחד, וכולי וכולי. ככה זה עובד, ככה זה הולך, כן, בבני ברגיים, עם ילד נקע את הרגל, ואז הילדים אומרים, יואו, השם ישימו לו ברגים, ואחד אמר, מה פתאום, לא ברגים, זה יקבל תאומה, זה עסקה, אחד הקיצור, ואז גילי שבחור יש רגל מעץ, ככה זה עובד בדרך כלל בעניינים, והבן אדם לא מבין, מה אתם עושים, אני יש לי רגל מצוינת, הכל בסדר גמור, ככה זה עובר את השמועה, ככה נפשקת השרשרת, פחד רב פרצקי לברמסקי מדבר ככה למרק, אמא שלו תשמע, ואז היא תיפגע, ואז היא תבין שהכל היה הצגה, שמישהו יסיר, מה אני עושה? לכן אמר רב פרצקי, לא מדבר. רבותיי, הבן אדם שרד כל ימי חייו, עכשיו אשתו פרסמה לכל הקלות גם, כל הקלות והבנות והנכדות, כולם מכינים את המאכל הזה והוא אוכל, רבותיי, הוא אוכל, מה זה אוכל, אוכל? היה סיפור גם אחד האדמו"רים גם, שהביאו לו צלחת חמין, הביא את הקלה של החמין, כאילו התחיל לנגוס, נוגס, נוקח, פאק, פאק, כשהמחסידים רוזים לו, פסס, דבר, שיריים, לא כשאני מוקח, שיריים, שיריים, תשאיר שיריים, תעשה משהו, שיריים. כן, בקיצור, תוקף, הרבי אוכל, זה בית, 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 ותוקף, איי, מי, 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 כן, עשה דוח, איי, איי, מה, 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 ביי, כן, השתבש שאולה, תוקף, איזה אחד הגיע למסעדה, לא משנה מאיזה ידע, מסתיים עם יוב בסוף. בקיצור, הגיע לזה מסעדה, קיצור, עשה סוף, חבל הזמן, אכלו, ואכלו, ואכלו, ואכל, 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 קיצור, אכל איזה שלוש פרות, תוצץ! אז אחד אמר לו, ג'ונם, אולי כדאי תשים אצבע, תקיע, אתה נראה מבוצץ. הוא אומר, אם היה לי מקום להכניס אצבע, הייתי מכניס עוד קבב אחד, כן, אחר. אתה אומר לי, אצבע, אם היה מקום להכניס את זה, הייתי לוקח עוד קבב. זו מוריי ורבותיי, מה יעשה? אדמור אכל ואכל ואכל, ואחר כך התברר שהוא לא ישר שיריים, כי הטבח בטעות במקום סם ושמן, שם שם איזה חומר בעייתי, זה כמו נפט כזה, משהו בעייתי, כן, שבלי פתירה, כי האדמור לא נפטר. כן, בקיצור, הוא לא רצה שיפטרו את הטבח, כן, הרבי אכל את כל הזה בלי שיריים אחד שלא ידברו על הטבח, כן, כן, זה מידס, חבל הזמן, היא רק שמעה עם תורה, גם רב חצקי לא רצה שאימא שלו תדע, רק ביום שהיא נפטרה, רבותיי, בשבעה הוא עוד סבל כמה מרקים כאלה, ואחרי השבעה אמר לאשתו, מכאן והלאה אנחנו מפסיקים. לא יבוא, בא להיראה, הוא בא להימצא מרק, לא רוצה לראות קישואים בכל האזור של השכונה. הוא רוצה באמת של הבדץ, לא למכור קישואים, הוא ראה את הרבנים שליטה, וטלטלה לא להיכנס גם לשכונה שמוכרים קישואים, כן? זה שכונה שנעשתה באיסטו, כי מוכרים שם קישואים, רבותיי, עשו מכולת על הקישואים, כן, תיזהר רבי ישראל, צריכים להיזהר מאוד. טוב, בקיצור, מה שלא יהיה. זה רב חצקי לברמסקי, כמה בן אדם היה אש, כמה בן אדם היה אש, לא לפגוע, לא לפגוע חס וחלילה.